נציג ציבור של 600,000 איש שלמעלה מחודש ישב בבית, ומישהו אמר משהו על זה? כמה קול זעקה בארץ? לימדו אותי שגם לבני נוער, ברגע שהם רוצים להשיג משהו, אז הם יכולים לעשות הכל. מי שאכפת לו מגיע לליד. מי שלא עומד בצד ומסתכל מגיע לליד. ראינו שיש פה משבר והתחברנו לארץ שלנו, והתחברנו לאדמה, והתחברנו לאנשים, ויצאנו לרחובות. זה המאבק שלנו! היה חשוב לנו להשמיע את קול הנוער. שלנוער יש קול והנוער יודע להשתמש בו. הנוער לא אדיש. אנחנו יכולים באמת לשבת בבית חודש, חודשיים ולהתבכיין על זה שדפקו לנו את השנה, ואנחנו יכולים לקום ולעשות מעשה ובאמת להשפיע. כי אנחנו דור העתיד. זה מה שלידמן מלמד אותנו, לקחת אחריות, לבוא, לצאת ולהיאבק.